רבי קפלן, רציתי לדבר על הגמרא בסנהדרין פ"ח עמוד ב'. יש לי אחיין יצחק לוי השם שלו, שהוא מאוד חביב אצלי, יש לו הרבה מיילס, הוא גם בר קישון וגם הוא איך זה נקרא באנגלית talented, וגם הוא יודע ללמוד טוב. הוא נראה לי אולי שמעניין אותו לשמוע את השיחות שלי, אז לפעמים אני מדבר בלושן הקודש המכון העברית כדי שגם הוא ישמע. בשבוע שעבר דיברתי בגלל האחיינים שלי סביצקי, ועכשיו אני אדבר בזכות האחיין שלי יצחק לוי, מקווה שהוא ישמע את זה. הגמרא אומרת בסנהדרין פ"ח עמוד ב', שלחו מתום, שלחו מכתב מארץ ישראל, בני בובל קיבלו מברק, פעם היה כזה מושג מברקים, היו שולחים מברק מאמריקה לפה, וזה היה מגיע על ידי שליח מהדואר, היה מביא את זה לבית, היה כתוב שם כמה מילים, היו משלמים על כל מילה מילה. אני עוד זוכר בערך בשנת תשחוף ג' שנת 64 למספורם בערך, שהסבתא שלי נפטרה, ואבא שלי נודע לו את זה דרך מברק, שלחו לו מברק שתו האמא נפטרה, אני עוד זוכר את זה עד היום. ואז הוא קרא קריאה וישב שיבה, קיבלו מברק מארץ ישראל, ידיעה חדשה, דבר חדש, גילוי חדש שהגיע מבובל, מארץ ישראל ובובל. אתם זוכרים את הגמרא בזבוך עם דף סמך, משום דייסבו בער החשויכו, הם יושבים בארץ חשיך, אמריסו שמייצה דמחשכון, כך הגמרא אומרת בזבוך עם, כמדומני זה דף סמך, כן, סמך עומד בייש, דייסבי בער חשויכו, אמרי שמייצה דמחשכה. הם חזר הכנישו את זה לגמור, סימן שזה תרם ממש. זה נקרא ארץ חשויכו, ארץ חשוכה, ושמייצה דמחשכה. חס ושולם להגיד על דברי תרם, חושך אבו הפירושו, שהאור אצלהם אצל בני בובה זה מגיע בדרך אחרת, זה מגיע בדרך החושך. אצל בני הציסה האור מגיע ישר, אי אפשר להאריך בזה עכשיו. אבל בני בובה זה יסבי בארדך השויכו, ודאי שהחזל הוציאו את האור מתוך החושך, אבל לא כל אחד יכול. וישבו שם בני בית המדרש ולמדו תורה יומם ולילה ביגיעה עצומה, ועם הגרו ישן רק שתי שעות ביום. חזל, תמידי חזל, הלחס כמה וכמה, ובכל זאת זה נקרא ערך השויכו. וקיוו והיה להם צימון לשמוע איזה ידיע חדשה מארץ ישראל, זה גילוי חדש, ופה קיבלו פתאום מברק מארץ ישראל, שולחו מתום. מה הם אמרו? שאו בן עולם אבא, תדעו לכם אתם בני בובל, יש כזה בן אדם שחי בעולם הזה, הוא נקרא בן עולם אבא, הוא הבן של עולם אבא. אתם חושבים שהוא חי פה בעולם, הוא מסתובב פה על העולם בעולם הזה? נכון, הוא מסתובב פה, אבל הוא לא שייך לפה, בן עולם אבא, הוא שייך
למקום אחר לגמרי, לעולם הבא. מי זה? אז גילו להם הבני ארץ ישראל, גילו לבני בובל במברק ששלחו. אנדרסון, ענב, שפל ברך, הוא שפל, יש לו שיפלוס, שפל ברך. אני חושב שברך זה מלושן ויחרא על בירקוף. הוא ממש קורע על הבקעים שלו. אפשר לחשוב, זה לא מספיק. לא. שייף אייל, שייף נופיק. חזר רוצים פה ממש לתאר את זה בפרטי פרטים, את ההתנהגות של הבן אדם הזה, הבן אלו מאבא הזה. אז זה שמסתובב פה, זה שאתם חושבים שמסתובב פה בעולם הזה, ואתם לא יודעים מי הוא, אז תדעו לכם, יש לו עוד, עוד סימן, שייף אייל. שייף נופיק, הוא מתכופף כדי להיכנס, הוא מתכופף כדי לצאת. הלושן שייף זה נמצא גם בבובה בסר, בהתחלת בובה בסר אצלי זה נקרא התחלה, אצל אחרים זה לא כל כך התחלה, אבל זה גמור בהתחלת בובה בסר, דבזיין עומד על איף, שהגמור מדברת על הבניין ששקע באדמה. אז מה הוא אמר? אז היה שאלה של שכני, מי יבנה את זה? אז העליון אומר לתחתון, שוב הקרי שחבור, תתכופף על הקרס שלך ותיכנס. אומר הרשי, שכי קוימו שכו עד קרי שכו, תתכופף עד הקרס שלך. וטייסיס אומר, ולריניה, שוף לא ששיף שוף, שמשכחך בורץ. עד כדי כך, שוף הקרי שכו לאור, שוף הקרי שכו פוק. דף זיין עומד א' בו ובאל שעב, שורה הרביעית למעלה. על זה אומרים פה אותו לושן שייף אייל, הוא מתכופף, מחלקת רשי וטייסיס, עד כמה הוא מתכופף? אם הוא מתכופף שכי קוימו שכו עד קרי שכו, או שהוא משתפשף בארץ, מתחכך בארץ עד כדי כך. לא מספיק אנדרסון, לא מספיק שפלברך. אבל ממש, בפועל ממש, הוא מתכופף על האדמה ומתחכך בארץ לפי שיטה סטייסיס, וזה נקרא בן עולם הבא. ואחרי זה יש עוד תנאי, וגורס ברייס את הדירה, וגורס בתיר את הדירה. לפני האנבסון והשפל ברך והשייף אייל אין מה לדבר, לא משנה לי. גוריס ברייס, לא גוריס ברייס, לא אכפת לי מה הוא עושה. אתה לא אנבסון, אתה לא שפל ברך, אתה לא שייף אייל, אני לא רוצה לשמוע ממך. לך מכאן, כן, כן, גוריס ברייס, תדעי, אז מה? לכן מה? מה אכפת לי? אבל אחרי שהוא שייף אייל, עד כדי כך, בוא נשמע מה עוד הוא עושה, גוריס ברייס את הדירה. אפשר, ולא מספיק זה, ולא מחזיק, אבל יש לו כל המיילס אלו. הגיע לשיא של הניבש, לשיא של גוריס ברייס. נו, אז מגיע לי משהו אחרי כזה, ולא מחזיק דיבוס לנפשי. לא מחזיק דיבוס לנפשי. היה בכל זאת, היה שייך אחרי כל המיילס האלו, היה שייך איזה מין מחשוב של מחזיק דיבוס לנפשי. בכל זאת מגיע לי, אתם חושבים שזה הגיע לו כך, ככה בקלות? הוא נולד ככה, הוא לא נולד ככה. הוא עבד על זה, הוא סבל בגלל זה. הוא עבד בזיינש.
והוא עבר כל מיני מצבים כדי להגיע לזה. הוא היה בישיבה, הוא היה בכל, הוא ישב למד, וראה אחרים שלא למדו בכזה סמודה כמו, ובכל זאת הם ידעו איך לצעוק, ובאמת ידעו, וידעו איך לשאול בשיעור, באמת ידעו איך לשאול באמצע, וידעו איך להתווכח, וידעו איך להיות צודק! תמיד! והוא לא היה כזה... ובכל הזמן הוא אמר, זה רצון השם, אנו עבדו דקות שבריחו, לך לאומן שעשו אני, זה הוא וזה אני. וזה אמר רב נחמן ברסלב, על התם הקודש, הוא לא קרא לו התם הקודש, אבל אני חושב שהדרס האחרונים הם קראו לו התם הקודש, הוא קרא לו תם, התם היה עושה נעליים, ואשתו אמרה, אני חושב אשתו אמרה לו, שמה הנעליים שלך זה לא דומה לנעליים אחרים, עושים הרבה יותר טוב ממך. אז הוא אמר, זה מעשה שלו וזה מעשה שלי, מה הקשר ביני לבינו? אז זה מעשה שלו, אז אני עושה ככה נעליים וזה. הוא לא דיבר פרומקייט, הוא היה יכול ללמד אשתו אמונה, אני יותר מאמין ממך, ואני יודע שזה הכל מן השומיים, ועשו אותי כזה, ואת אחרים עשו כזה. ככה ומן השומיים ישלחו לנו פרנוסה. הטעם הוא לא מלמד אחרים, הוא לא בא פה כדי להגיד לאחרים אני יודע יותר טוב ממך. זה לא הטעם, ואם היה כזה אז כבר לא היה טעם, לא היה לו את המיילס, את הקדוש הנוירו הזאת שהטעם הגיע אליו. הוא לא עמד, הוא אמר, זה מעשה שלו וזה מעשה שלי. למה אני צריך להסתכל בחוץ? מספיק לי מה שיש לי בתוך הדלם שלי, אמר התם. לידי זה הגיע באמת למה שהגיע, וכולם יודעים את סוף הסיפור. אולי נגיע לזה עוד. אבל... העניין הוא ככה, הוא עבד קשה על האנבסון, הוא עבד קשה על השייפייר. למה זה מגיע לי להיות שייפייר? למה? ולהוא, הוא מבין את השיעורים של הראש השיב איזה גדולים בדור. אני לא, אני טיפש, אני בזבז. פסתי חלק גדול מהחיים שלי בגלל טיפשותי. והוא ידע לא לבזבז חלקים מהחיים ואני לא ידעתי. לא משנה, יש לי את הרגע הזה ויש לי את העניין שלי וזה עניין שלו ולא אכפת לי יותר מזה. אבל זה עבודה נוירו. וזה הבני בובל, היה קשה להם להבין את זה. יסבי בערך השויך, הגמור אומרת. אמרו להם, אבל זה, לעבוד על זה הם ידעו. לעבוד את העבודו של אמבסון, שהעבודו של שפל ברך, העבודו של שייפייר הם ידעו לעשות. אבל שבסוף יגיעו על ידי זה להיות בני עולם הבא, זה היו צריכים להגיע למברק שהגיע מארץ ישראל, והיום קוראים לזה אימייל, אבל לא, זה לא מתאים לחזל הזה. יותר טוב להגיד מברק, מה שהיה פעם. הדור הצעיר לא יבין מה אני מתכוון, מה זה בכלל. אבל הדור... אני שראיתי, אני לא רוצה להגיד זכיתי להיות, אבל אני שראיתי את המברק, אני זוכר את המילים באנגלית, mother died, היה כתוב במברק, אמא נפטרה, זה... Rabbi Kaplan, we're taking a break.